האם ברוך אז בוקר וערב בישיבה אפשר לאכול בבית המדרש לא לצורך לימוד שיש מקום בחדר האוכל? אין הבדל בין ערב, בוקר וצהריים או באמצע הסדר, אין הבדל בין בית המדרש הגדול, בית המדרש הקטן, בית המדרש התחתי, חדר הספרייה שם, חדר העליון עם מחשבים, הכל זה בית המדרש, הכל זה חדרי לימוד. המרפסת היא לא בית המדרש, הפרוסדור לא בית המדרש, המחסן לא בית המדרש, שני המטבחים לא בית המדרש, אף על פי שיש גם שלומדים לפעמים במרפסת או בפרוסדור או במקומות אחרים. עכשיו, בשולחן ערוך נפסק בקופנון א' שם כל הלכות כבוד בית המדרש, בית הכנסת. שם נפסק שאין אוכלים שאכילה ושתייה רק מדוחק. אז עכשיו נצטרך לשקול כל דבר, אם זה דוחק או לא דוחק, לשתות איזה קוסטה באמצע הסדר וכן הלאה. על המשנה ברורה מסביר מה זה דוחק. מי שלומד בקביעות זה דוחק. כי אם יצטרך ללכת ולאכול ולשתות בבית, יהיה בזה ביטול תורה. כן. זה נכון. לגבי שלושת הארוחות, אי אפשר לאכול בפרוסדור. אבל לשתות קוסטה, אפשר בפרוסדור. זה לא דוחק. זה לא ללכת הביתה. וממילא אם הוא הולך להכין תה, הוא צריך לצאת, או מיץ. אלא אם כן, הוא אוכל תוך כדי לימוד. אחרת הוא לא מצליח ללמוד. אם הוא צריך לשתות איזה תה, ישתה שם. אבל אם כדי לא להירדם בלימוד, או שכואב לו הגרון, אז זה אפשרי. כי זה נקרא בדוחק. אחרת הוא לא מצליח ללמוד. הספרדים אפילו אוכלים שותים בבית הכנסת בזמן הסליחות, כי זה ארוך ארוך, אחרת נרדמים, עייפים, לא מצליחים, באים שם אשכנזים, מקבלים התקף לב. אבל מותר, כי זה לצורך התפילה. אגב, לגבי הפילוי הסליחות, זה לא מי שלא לומד בקביעות. נכון. הדין של קביעות הוא לא מדין קביעות, הוא מדין דוחק. כלומר, מי שלומד כל היום בבית המדרש בקביעות, אם יצטרך ללכת הביתה, זה ביטול תורה. אבל מי שלומד שעתיים בבית המדרש, אז מה הבעיה? יאכל לפני שהוא בא, יאכל אחרי שהוא בא. אז לכאורה, מי שלא לומד בקביעות בבית המדרש, הוא לא יכול לאכול. אבל החידה אומר גם, כי זה לא מדין דוחק. בחיים יש דוחק. זה מדין ביטול תורה.
אז אדם, הוא בא ללמוד פה שעתיים, שלוש, לא משנה. אז מה? זה יגרום לו ביטול תורה. ולכן הוא יכול. אבן ישחי אומר גם בזמן שמיעת שיעור תורה. אם זה לצורך. אחרת הוא נרדם. לא מדבר על אדם שקם מאוחר, לא אכל ארוחת בוקר, הוא רוצה לאכול ארוחת בוקר, אז הוא נכנס לשיעור ואוכל ארוחת בוקר. תחליט, אתה רוצה לאכול או אתה רוצה ללמוד? לא, אחרת הוא נרדם בשיעור. הוא לא מצליח, הוא לא מרגיש טוב. אז אם זה לצורך, אומר רבן ישחי, כל זה אותו נימוק, לא ביטול תורה. גם הרב שלמה זלמן אוירבך אומר אותו דבר. אומר הרב שלמה זלמן אוירבך, גם מי שלא קבוע, אלא הוא שומע שיעור, והוא לא, הוא צריך לשתות באמצע, או לאכול גרעינים, לא יודע מה, אחרת הוא נרדם. אז גם מותר. כל זה בשביל הלימוד, כדי לא לגרום ביטול תורה. זה הנימוק הראשי, שזה מדוחק. מה זה מדוחק? לא לגרום ביטול תורה. אז זה בשביל התורה. נימוק שני כללי, כיוון שככה מנהג, לב בית דין מתנה. כלומר, מותר לי לבנות בית כנסת, על תנאי שגם יהיה אפשר לעשות שם אספות עם, סניף בני עקיבא. יש יישובים, קוראים לזה, אולם רב תכליתי. מתפללים, עושים אספות, עושים חגיגות. זה אולם רב תכליתי. תמיד תנאי מועיל. לא, אי אפשר תנאי, אני כותב ספר תורה על תנאי שגם ישמש לי כיסא, ברור שלא. אבל החדר, אני יכול להתנות. אבל אף אחד לא יתנה. אין צור להתנות. כיוון שככה כולם נוהגים. בכל הישיבות שותים, אוכלים, ובכל בתי המדרש. אז זה נקרא לב בית דין מתנה. האם מותר לשים דברים של חול על המפה שעל שולחן הקריאה? לא, זה קדוש. אלא אם כן, התנו מראש. המפה הזאת היפה, והשולחן הזה היה של קריאה, מותר גם לשים, לא יודע מה, התיק שלי. לא, לא ספרי קודש, ספר חול, אני יודע מה, סנדוויץ'. אם אני מתנה, אבל אף אחד לא יתנה, לב בדין מתנה. כלומר, כיוון, כי ככה זה נהוג, אז זה בסדר. השאלה היחידה היא על אדם. שבא לישיבה, לא ללמוד, הוא בא לבקר את החבר שלו. אומר לו החבר, תראה, בדיוק עכשיו אוכלים, בבקשה תאכל. והוא לא לומד, לא לפני כן, לא אחר כך. על זה קשה למצוא היתר. טוב, פה לומדים בארוחת צהריים, לא בסדר, לומד. הוא לא בא בשביל ללמוד, אבל הוא לומד, זה בסדר. אז... בחולו. בבתי כנסת של החסידים, בתי מדרש של החסידים, כתוב בפירוש, בשו"ת דברי חיים, דברי חיים מצאנז, החסידים זה לא רק להתפלל וללמוד, זה גם להיות עם הצדיקים, וגם שמחה של מצווה. לכן זה כאילו התנו מראש. נימוק נוסף
כן, שאלו אותה שאלה במקביל על שיחה. כי כתוב בשולחן ערוך שבבתי מדרשות, בבתי כנסיות, יש איסור שחוק, קלות ראש, היטול, שיחה בטלה. אומר המשנה ברורה, גם שיחת חולין. שיחה בטלה זה שטויות. בדיחות, שטויות וכו'. שיחת חולין זה רציני. איך נוסעים לשם? מתי יש אוטובוס? כן, אתה יכול להגיע להלוות לי כסף, בבקשה. איך מתקנים נעליים, איפה יש? זה שיחת חולין שהיא לא ליצנות. גם זה אסור. תמה ערוך השולחן. אבל כן מדברים. עובדה, בזמנו דיברו בכל בתי כנסיות, ובתי מדרשות, שיחות חולין. הוא מתרץ, סומכים על שיטת הרמב"ן, שבתי כנסת שבבבל, גם ביישובם, הם בנויים על, על תנאי. כלומר, יש בתי כנסת שבארץ ישראל שבבבל, ביישובם ובחורבנם. בתי כנסת שבבבל בחורבנם, כולם מסכימים שהתשובה פוק... שהקדושה פוקעת. הרי צריך לעלות לארץ ולהעביר את כולם. כל זמן שהוא קיים, הוא קיים. אבל אם הוא נחרב, הוא נחרב, נגמר. אפשר לעשות מזה חנות גרביים. זה בחורבנם. הרמב"ן אומר, גם בבניינם. למה? ואם יש לנו בית כנסת בבבל, אז לא נעלה לארץ? ומה נעשה עם בית הכנסת שם? ממילא ירק. אז הוא פוסק שבתי כנסת שבבבל, גם בבניינם, תנאי מועיל שימוש חול. הרמב"ן. עד כאן ערוך השולחן. אבל כל זה בחוץ לארץ. מה בארץ ישראל? בארץ ישראל אין תנאי מועיל. בתי כנסת שבחוץ לארץ, מגילה, כפתת. כל בתי הכנסת עתידין לעבור לארץ ישראל, כל הישיבות, כל... אבל פה לא. אז נופל הנימוק הזה. תשובה, לא של ערוך השולחן. כיוון שככה אנשים נוהגים בישיבות ששוהים כל הזמן, זה מובן מאליו שאדם צריך לדבר דברי חולין. לא, שיצא לפרוסדור, אבל זה לא מלאכי השרת. לא יכול לעשות כל פעם לצאת לפרוסדור. לכן, אל תעדכן נבנו לב בית דין מתנה שמותר לדבר בבית המדרש, כיוון שהוא שוהה כל היום, שיחת חולין. וקל וחומר, מה שאומר הדברי חיים, בתי מדרש של חסידים, שמראש זה לא רק להתפלל, לשבת, לדבר, דברי צדיקים, אז באופן טבעי משתרבבים ענייני חולין. יוצא לנו גם במסגרת השולחן, על הקיצור שולחן ערוך, הוא הקשה. התירו אכילה ושתייה רק מתוך דוחק. צריך לאכול. אבל שיחת חולין, איזה דוחק? איזה דוחק יש שיחת חולין? אדרבה, ככה לא יסחרו שיחת חולין. רווח נקי. ככה הוא מקשה. אבל האחרונים, והוא לא מתרץ. הוא אומר שזה אסור. אבל האחרונים אמרו לו, על דעת כן זה בנוי, לכן מותר שיחת חולין. אבל לא כל הרשימה, שחוק, קלות ראש, היטול, שיחה בטלה, שמעיקר הדין זה גם אסור מחוץ לבית הכנסת. קל וחום בבית הכנסת. כלומר, בדיחות, שטויות, עניינים אי אפשר. האריזל, כשהיה נותן שיעור בבית הכנסת,
לא היה נותן שיעור מוסר. הוא פחד שתוך כדי שיעור מוסר יגיד דברי חול. פעם בנושא שלנו פגשתי בן אדם שמחר בשוק דברי חול. הוא פחד, אז הוא בכלל לא אמר דברי מוסר. אבל זה אריזל, זה חומרה. בסיכום של כל מה שאמרנו, יוצא ככה. שיש שני נימוקים. נימוק אחד זה ביטול תורה. אז מותר. בית כנסת, בית מדרש, זה בשביל ללמוד תורה. אז אם זה בשביל ללמוד תורה, ובלי זה אני לומד פחות תורה, אז זה לא טוב. נימוק שני, לב בדין מתנה. מתנה, יש שמתנה בפירוש, לא מתנה, סניף בני עקיבא, זה גם בית כנסת, גם סניף. יש ששמים וילון, יש לא שמים וילון, לא, לא משנה. יש ארון הקודש, לא משנה. זה על תנאי הם בנויים. יש אומרים שבתי כנסת, שבארץ ישראל, אפילו בבניינם, על תנאי הם בנויים, שאפשר לאכול. הרי אתם רואים שבהרבה בתי כנסת אוכלים. סעודה שלישית, סעודת ברית מילה, או דברים כאלה. איך זה? על תנאי, אף על פי שזה יותר דחוק. אבל כשאוכלים אי אפשר שחוק וקלות ראש. זה לא כל הדעות אסור. וזה בעיה, כי כשיושבים ואוכלים, ממילא מדברים שטויות. שיחת חולין זה נצרך. בסושה יש אוטובוס, בוא לפרוסדור. יש לך עיפרון לא מקולקל, יש לך מחדד, בוא לפרוסדור. וכל היום יעברו פה לפרוסדור. אז זה ביטול תורה. אבל, אז אכן שיחת חולין וכולו. הרמה, אז זה דבר ראשון, ביטול תורה. דבר שני, על תנאי. עם דרגות שונות. אגב, הרצל כתב, קרא לספר שלו, אל תנוי לנד. אלט, ישנה, נוי, חדשה, לנד, ארץ. ארץ, ישנה, חדשה. כי היה בעיר שלו, לא יודע, זוכר איפה, פראג או משהו, בית כנסת שהיה נקרא אלט נוי שול. בית כנסת ישן חדש, חידשו אותו, על משקל אלט נאי שול. מתחלה קראו לזה אלט נאי שול, אלט נוי שול, אלט נוי לנד. והדרוש הזה אמיתי. כי באמת, הגלות היא על תנאי. בתי כנסת הם על תנאי. הם על תנאי, וישן יחדש, הישן יתחדש, התורה מתחדשת, ארץ ישראל מתחדש. לא יודע אם הרצל חשב על כל זה, אבל זה בסדר. זה לא דברי חולין. אז אל תנוי שול, משחק מילים, אל תנאי, אל תנוי. הרמ"א גם כותב שבית הכנסת זה הבית שלו. זה הבית, אין לו בית אחר. היו אנשים, לא היה להם בית. לא חזרו הביתה, גרו 300 קילומטר. אז גרו בבית הכנסת, בבית המדרש. ישנו בבית המדרש. כל הזמן בבית המדרש. גם לישון, כתוב בשולחן ערוך. אין ישנים בבית המדרש, אפילו שנת ארעי. אמרו האחרונים, תלמידי חכמים, או תלמידי ישיבות. הרבה פעמים כתוב תלמידי חכמים, אבל זה אין הכוונה תלמידי חכמים שיש לו סמיכה לרבנות, אלא מי שיושב כל היום, מותר לו לישון אפילו
שינת קבע. למה? ביטול תורה. נלכת הביתה, נחזור מן הבית. טוב, פה זה לא כל כך שייך. הפנימיה זה ממול. זה שתי דקות. זה לא סיבה לישון פה. חוץ מי, יש תלמידים אומרים, אני לא מצליח לקום בבוקר. אם אני ישן פה, באים, זה מהיר אותי. טוב, אז זה שוב הנימוק של ביטול תורה. אבל זה לגבי שינת קבע. אבל שינת הרי. אחד הוא רוצה לנמנם על הסנדר 10 דקות. הוא לא חייב ללכת לפנימיה. זה ביטול תורה, הדבר הזה. הוא יכול לנמנם. למה? כי ביטול תורה. הוא יצטרך וכן הלאה. אז זה לא מדבר איזה ישיבות שיש לו החדר מול מית המדרש. 20 שניות. הגזמות. אבל פה ללכת, לחזור, סיפור. ולכן, מי שרוצה ממש לישון, זה לא שייך. אלא אם כן, בלי זה הוא לא יכול לקום בבוקר. ביטול תורה. אבל אם הוא רוצה לנמנם, הוא לא חייב ללכת לפנימיה. הוא יכול לנמנם על הסטנדר או... שכחתי, גם הגג. אין לו קדושת בית מדרש. אדם יש שלומדים על הגג, ויש, אבל יש, זה לא, אבל בי שבזמנים הקדומים למדו על הגג, ידעו עליית בית ניזה, עליית עלייה, פה גם היינו עושים את זה, אבל הגג הזה הוא חלש, אם יש יותר מ10 אנשים הוא נופל או משהו כזה, לכן לא אי אפשר לעלות קבוצות על הגג הזה, יפול לנו הגג על הראש, פעם היה גג כזה שנפל לו. אולמי ורסאי או משהו כזה, נפל הגג, הגג הזה הוא חלש, אז בסוף נחזק אותו, נבנה עוד קומה, לא, לא, לא לדאוג, אבל בינתיים, לא להיות מבסוט עד הגג, ועלולים ליפול יותר, לא להביא קבוצות שיעורים על הגג. הגג הוא לא בית מדרש, אפשר ללמוד, אפשר לאכול, אפשר מה שרוצים, אפשר לישון שם בקופסאות מברזל, לא, לא משנה. כן, מה רצה לישון? זה נכון, אבל לא כתוב בשום מקום שבית מדרש חייב להיות ספר תורה. בתי מדרש שבשדות לא היה ספר תורה. איפה התפללו? אני לא יודע. אחרת היו גונבים להם. אמנם היה שומר, אבל לא יודע. קדושת בית מדרש לא קשורה אם יש ספר תורה. יכול להיות ספר תורה, ואין לזה קדושת בית מדרש. אלא אני בבית, שומר לי בארון, דרך כבוד, ספר תורה, וזה לא בית מדרש. הרי פעם, לא אסור היה לכתוב תורה שבעל פה. כל מה שהיה זה ספר תורה. אז אדם למד מספר תורה. ספר תורה קטן. לא כזה גדול, ענק, וזה של אשכנזים, ועוד יותר כבד של הספרדים, שצריך כזה שרירים להרים. זה ספר תורה קטן. המלך היה הולך עם תפילין ביד שמאל, ועם ספר תורה פה, בשרוול כזה, ספר תורה. כל היום היה לו פה ספר תורה קטן. היה צריך, היה הסתכל, בודק, מחזיר. אז כל אחד היה לו ספר תורה. זה לא בגלל זה היה נהפך לבית המדרש. כל אחד מן הדין חייב לכתוב לו ספר תורה. אחרי איך הוא ילמד? הרי זה וזה למדו. לכן, וגם להפך. לא בגלל שיש ספר תורה. לכן אין הבדל. זה בית מדרש, זה בית מדרש. פה יש ספרים, פה יש ספרים, פה לומדים, פה לומדים. כשיש מעט, כדי לחסוך, לכלוך, יהיה סדר, אז כולם אוכלים פה. אבל אין סיבה מיוחדת. כן. זה לא קשור. כל זה, הנימוק העיקרי, הוא ביטול תורה.
אבל בבית אפשר גם בדיחות ושטויות וכולו וכולו. זה הבית שלהם לגבי הדברים החיוניים. כלומר, דברי הרמה הם הרחבה של הבדוחק. אני לא צריך כל כך בדוחק. אבל ממילא אסור ללכת יחב גם בבית. איפה כתוב שמותר ללכת יחב בבית? אין דין כזה. המשנה ברורה אומר ללבוש גרביים תחת הסדין. אז יש מקילים שאפשר לא תחת הסדין, אלא מחוץ. כל הבגדים תחת הסדין. אז הוא לובש את הבגדים עם הסדין, יש לו סדין פה, למשוך, להוציא ומסתבך. אבל האדם צריך להיות צנוע. מקום שנוהגים ללכת בלי גרביים מותר. אבל מדינת ישראל לא נוהגים ללכת בלי גרביים. בלי נעליים הכוונה. סנדלים בלי גרביים אפשר, אבל בלי נעליים לא נוהגים. אני יודע מה. מה זה נהוג? יבוא ראש הממשלה אחר בבית, תקבל אותו בלי גרביים? לא נראה. אגיד לו לא לבוא. יש עוד שאלות? נגמר. כמה שאלות? לא כמו אתמול לקח שעה. כן, אפשר, אותו דבר. אין הבדל. אמנם קדושת בית מדרש יותר גדולה מקדושת בית כנסת, אבל דווקא מכילים יותר מבית כנסת. אבל מותר, אמרתי, הספרדים אוכלים אפילו בזמן הסליחות. מה? כן, שותים בזמן הסליחות. אז אם אדם הוא צריך, הוא יכול. אותו דבר, דיברנו על זה קודם. אין בזה גדר ביטול תורה. אז לכאורה הוא לא יכול לאכול. אבל כיוון שאומרים דברי תורה, בארוחה אומרים דברי תורה, דבר תורה לכולם, אז אפשר בשעת הדחק לקל בזה. אחרי מה תגיד לו, תאכל בפרוסדור? זה מסובך. עונש. אדרבה, תגיד לו, ככה הוא יושב וילמד תורה. זה נכון, זה בעיה, אבל זה, כולם מבינים שכל מה שאנחנו אומרים פה זה בשעת הדחק, ועוד קצת שעת הדחק, ועוד ועוד, מושכים. אבל, כי כל זה נצרך וביטול תורה וכו'. אבל בדיחות ושטויות, אין בזה שום דוחק וכו'. זה גם אסור בכלל, שטויות. אבל אנחנו בני אדם, בסדר, אבל לא... באופן פשוט לא, כי זה נכבש על ידי האויב. באו פריצים וחיללו. כלומר, באו הרומאים, או לא יודע מי, היו המון המון כובשים, כבשו, הופקעה הקדושה. אפשר להפוך את זה ל, לא יודע מה, לחדר, לחנות, מה שרוצים. שם, בבית המערבים. יש בית כנסת. בדנון, לא, בית המערבים. יש, אבל החליפו. היו דירות למעלה, למטה בית כנסת. היה יותר נוח להפוך, הפכו. איך אתה הופך? באו פריצים וחיללו. היה פה כיבוש וכן הלאה. לכן, הכיבוש מפקיע. לכן אפשר. קל וחומר, דברים ארכיאולוגיים, שבאופן פשוט, אתה גם לא יודע אם זה בית כנסת כשר, או בית כנסת צדוקי, או כל הדברים האלה. בבית כנסת של כפר נחום, יש סיורים על הקיר, שרואים האל היווני אפולו על עם הקרקרה שלו, אל השמש. אז זה ודאי מתייבנים. מלא, יש ציור וזה, אשכנזים מתירים ציורים, ספרדים עוצרים ציורים, אבל לא אלילות יוונית.
זה ברור שהם היו מתייבנים. אז על ודאי אין לזה קדושה. נו, זה דברי חולין, זה לא דברי תורה. יש דברי חולין, יש דברי תורה, ולפעמים יש דבר מסופק. אבל ככה זה בכל ההלכות שבעולם. מותר, אסור, מסופק. אחרת נבטל את כל ההלכות שבעולם. כי תמיד יש משהו באמצע. אז צריך לשבור את הראש. ספק דאורייתא, ספק דרבנן, לא יודע. הכרעות שונות לגבי המסופקים. זה דברי חולין. זה דברי חולין, פיזיקה זה דברי חולין. כן. הוא כותב מכתב לאמא שלו. מותר. מדברים על היתול, צחוק, שטויות. הבלים. זה אי אפשר. איפה הגבול בין חולין ושטויות? גם פה לפעמים הגבול הוא לא ברור. טוב, אבל זה קרה בכל ההלכות. כן. זה שאלה אחר. ודאי, אתה נכנס לרב, אתה יושב, מתחיל לאכול. אולי זה מפריע לו. ודאי צריך לשאול. הוא סיפר לי, הרב ולדמן, ידוע, ראש ישיבת ניר, שהוא למד בחוץ לארץ בישיבת, שכחתי את השם. הרב, שכחתי גם את השם, הרב אוטנר, פחד יצחק, שיומם אחד בשיעור, הוא פיהק, ונפל עליו פחד מוות. כי ידעו, מי שמפהק, הוא נקרא לראש הישיבה לנזיפה. הוא אומר, והייתי בלחץ אימים. אף על פי שזה בגלל שכל הלילה למדתי. משמר, אז פיעקתי. וחברים עודדו אותי, וחיזקו אותי, וכולו וכולו. ובאתי אצל ראש הישיבה, והסברתי לו, אז הוא סלח לי. אבל אחר כך הוא אומר, באתי לישיבת מרכז הרב. זה לא היה כך. לא היה כך. אצל הרב ציודה. בסדר, אבל גם יש דבר, יש גבולות. אז אי אפשר להפוך את השיעור, שיעור קו נטוי ארוחת בוקר. אז מה עם ארוחת בוקר? יאכל אחר כך. לא, האוכל לא ייעלם. אבל לפעמים הוא חולה, הוא צריך לשתות תה חם. או שאם הוא לא שותה, הוא נרדם. בסדר, כל דבר שנראה חריג, מבקשים רשות. סליחה, הרב, אני צריך לצאת באמצע, יש לי מילואים. בבקשה. בסדר, מבקש רשות. מה לגבי שימוש בסמארטפון בבית כנסת או בבית מדרש? בשביל להתפלל. לא, נניח סתם לשלוח הודעה למישהו. מאותו דבר, זה חולין. יש ששאלו אם אפשר להתפלל בטלפון סלולרי, כי יש סידור בפנים. אפשר, זה מוזר, זה. מישהו הראה לי קומיקס, שכחתי שמו, צ'רקה. רואים 30 אנשים שמתפללים מתוך טלפון, ואחד יש לו סידור. וילד שואל את אבא שלו, מה הוא מחזיק ביד? כי זה מין עולם הפוך. לא, לא חושב שיש בזה איסור להתפלל. אם אדם צריך לשלוח הודעה, מה לי אם הוא שולח הודעה, מה לי? אז יש ישיבות שלא רוצים. כי זה גורם ביטול תורה. וזה מושך את הבן אדם, וכולי וכולי. אני גם רואה, גם במדרשה לבנות, יש קופסה, כל בת שנכנסת לכיתה, היא שמה בקופסה, או במדף. אחרת, זה מסיח את הדעת. בישיבה של המהרש"ל, מי שנולדה לו בת,
לא הודיעו לו באמצע, או בן, לא הודיעו לו באמצע הסדר, ביטול תורה. אלא אם כן, זה הראשון. הראשון הודיעו, השני יחכה בסוף הסדר. וכשהמהרשה נולד לו בן, והיה באמצע הסדר, התלבטו, הילד הראשון, אם כן לקרוא לו, או לא לקרוא לו. נכון. למערשה, היה שיר מופלג. וחותנו אמר לו, שיתף אותו בעסקים, לא זוכר. אמר לו, זה בתנאי שהוא לא מפסיד שנייה אחת בעסקים. היה הולך, אמרו לו, יש עשיר מופלג בחוץ, מחכה לך לעסקים. היה הולך עם הגמרא, אל העשיר, משלם, לוקח, חוזר עם הגמרא. אם זה ככה, זה בסדר. אם לא, זה מוציא מן הלימוד. רבי שמואל אידלס. אידל זה היה השם של אמו או חותנתו, שהיא החזיקה את כל הישיבה, הייתה שם. נקרא אידלס. לא, אני לא יודע איך זה בנוי, אבל ודאי אפשר לסדר ששום דבר לא צץ. ודאי אם יכולים לצוץ דברים אחרים באמצע התפילה אסור, אבל ודאי יש תוכנות שזה לא ככה. אם אחד אם אין אינטרנט, איך יכול לצוץ? מה? באמצע הודעות. טוב, בקיצור, מה, אני אכנס לפרטים. בתנאי שזה לא מפריע. שאנחנו אוכלים תוך כדי ארוחת צהריים. אנחנו לא אוכלים באמצע השיעור. אנחנו לומדים באמצע ארוחה. מה? זה תלוי. אם אדם רוצה לאכול ארוחות בוקר, שאוכל לפני כן, אוכל אחר כך. אבל אם הוא צריך לשתות משהו כדי לא להירדם, או כי הוא כואב לו, הוא חולה, הוא צריך, אי אפשר. אבל אי אפשר גם לאכול, אפשר ללמוד בזמן שאוכלים, אבל לא לאכול בזמן. הבנו את העיקרון. זה על שם טוב שלי מצחות על עגלון. באמצע התפילה הוא מגרז את העגלה. הוא אומר, תראה מה הוא עושה. לא. באמצע שהוא מגרז את העגלה, הוא הולך עם תפילין וטלית ומתפלל. זה משהו. אם עושים קידוש בכותל. קידוש בכותל. אותו דבר. זה סעודת מצווה. אבל אי אפשר לומר שהכותל בנוי על תנאי. עד כאן. זה לא. זה לא. בית המקדש. אני לא יודע. מותר לאכול בכותל? אני לא יודע. מה? הרב עובדיה אומר שכן. שלא, נו. ברחבה אי אפשר. רחבת הכותל. לא מול הכותל יכול. אלא אם כן אותו דבר. יש רב אחד הוא נותן, חבנים נותנים שיעורים ברחבת הכותל. לא ברחבה, כותל עצמו, בקיר. במסע, ב-12 בלילה ומאוחר. אז אפשר לשתות כדי לא להירדם, או אותו דבר. טוב, עד כאן. שאלה אחרונה. כן, כי לומדים שם. זה לא בשביל. אמנם יש ישיבות, יש חדר מרשבים, ישיבות אחרות. אמנם מסתכלים סרטים בלילה, אבל שישאלו שם. טוב. עד כאן.